אין טרקשן. טוב, זהו רשמית, אין לנו אוכל. סע. יש לנו שתי אופציות, או שמושכים אותו עד למעלה, או שאני אוריד אותו ברמת, שמים את האוטו, עולים חזרה, נמשיך למסלול. איתן, לך איתי עם הכבל. מה קורה יוטיוב? מה נשמע? אנחנו בדרך דרומה, אני, איתן, אלירן מאחוריי ותומר עם הגרנד ויטרה הלבנה. יצאנו לעשות את מעלה יאיר ועוד כמה מעלות בדרך. השעה 4:30 אנחנו מגיעים לאזור מעלה יאיר. בעוד שעה אנחנו נטפס את מעלה יאיר, נשען למעלה לחניון מעלה יאיר, נתחיל את מעלה יאיר באזור השעה 6 אני מאמין, ונטפס למעלה, ומשם אנחנו נעלה צפונה במקביל לים המלח. בדרך יהיה לנו את מעלה עוזי ואת מעלה בדר. אני בעבר הייתי עם הגרנד ויטרה במעלה יאיר, בטיול מועדון של הגרנד ויטרה, זה היה לפני 3 או 4 שנים, אני כבר לא זוכר. ממש אחרי המכשול השני יש דרדרת שלא הצלחנו כל כך לעלות. אני האמת לא ניסיתי, היו שם חבר'ה שניסו ולא הצליחו, ואז התחיל להחשיך כבר, והחלטנו לרדת חזרה ולחבור לחבר'ה שכן הצליחו לעלות בחניון לילה. אז זהו, היום אנחנו הולכים לנסות אותו, ובואו נראה, ניפגש בשטח, נוריד אוויר ונתחיל את המעלה. נסיעה טובה. Up and down, round and round, I'm gonna make you feel my up and down, round and round, you gonna make me lose my First off, I don't know what you've been told. Don't play around, I'ma put you on hold. Check it, I don't need none of your control. Take a walk, just leave me alone. What the fuck is up with you? I'm the only one I'm into, and if it's not with you, I'm done with you. Next. I'm loving on myself to the max. Oh, tight, clean, wax. You just can't wait to get that ass. I love it when you're making me undress. Facts, I'm that girl and you know it. They all out of focus, I bet that you know this. I respect all my losses. Now when I fall, I know that I'm still the boss. טוב, אנחנו הגענו להתחלה של מעלה יאיר. נוריד אוויר, נתחיל לטפס. איזה כיף. מעלה יאיר זה מעלה ארוך, שיש בו 3 מכשולים, מדרגות סלע, שאני זוכר, 2 חלקים של דרדרת ממש ארוכה של סלעים גדולים. יהיה כיף, יאללה, בואו. Up and down, round and round, I'm gonna make you feel my up and down, round and round, you gonna make me lose my yeah. Watch me when I'm walking, there's no need for talking, need no introduction. מעלה יאיר צר מאוד, אז יש כמה רכבים ורייזרים שירדו עכשיו וטרקטורונים. חיכינו שהם יסיימו את הירידה כדי שאנחנו נוכל להתחיל ולא נתקע אותם. טוב, אנחנו התחלנו בטיפוס, אנחנו כמעט בזמן שקיעה, צריכים לתקתק את זה. שלב לואו, נעילה אחורית. טוב, זה איתן עולה עכשיו את החלק הראשון, די קליל. אני מתחיל, יש פה ירידה. זה חלק קליל. גרנד ויטרה עולה את זה בקלות.
בלחץ אוויר. אני הורדתי ל9, תומר עם הגרנד ויטרה ירד ל12, איתן ואלירן הם על 5.5, 6.5, כל אחד והעדפה שלו. הרבה פעמים בסרטונים אומרים לנו שלא הורדנו מספיק אוויר, או שלא הורדנו בכלל, שזה בכלל הזוי. אז כמו שאמרתי, אני על 9. בינתיים הצמיג החדש שלי הוא כבר לא חדש, ניסיתי אותו כמה פעמים בכמה מקומות, דרום, בן שמן, מחזבה ונחל קינה. הוא עשה עבודה טובה, אני די מבסוט עליו כרגע. בואו נראה. מתחילים לעלות גובה, מתחיל להיות תלול. גז קבוע והאוטו מתקדם. תכף נגיע למדרגה הראשונה. ממה שאני זוכר יש שם 2 קווים, שמאל ומימין. אם אני זוכר הימני יותר קשה, אבל בואו נראה, גם דברים השתנו. הייתי פה לפני 3 ומשהו שנים. יש מאחורינו נוף ממש יפה, ים המלח. תכף נגיע למדרגה הראשונה. איתן אומר שהגענו למדרגה הראשונה וככה זה נראה. בואו נרד לראות. למה נצמדת בימין? 500 שקל, לא יותר. תודה, לפחות זה לא הזה. לפחות זה לא הדלת, היית קרוב לדלת. כן. תעצור בצד, נתקן את זה. טוב, איתן נצמד קצת לימין. קצת דפק את הכנף, שפשף אותה. אנחנו באנו משם, שם מלמטה. ועכשיו אנחנו עולים מפה. פה יש מעקף. זה המעקף. שם יש קצת עניין. שם יש קצת עניין. אבל אנחנו ניקח את הצד השני. טוב, עכשיו תורי במדרגה הראשונה. נעילות קדימה אחורה. לעלות. מהצד הימיני, איפה שאיתן שרט את הדופן. יכולים לראות אותו שם מתעסק עם זה. טוב, זה היה קליל. פעם עם הגרנד ויטרות נלחמנו פה. עכשיו נראה את תומר עם הגרנד ויטרה. טוב, עכשיו פיש מתקרב. חשבנו שיקח את המעקף, אבל הוא רוצה לעשות את זה. לפיש אין נעילות, יש לו רק טרקשן קונטרול. יופי. לאט לאט. יופי.
יופי, יופי. תמשיך, תן לו. תן לו, שהקרב שלי יעבוד. תן לו גז, תנסה לטפס קצת. כן. אין טרקשן. טוב, מה עושים? צריך לקחת החלטה, לא? טוב, יש לנו בעיה. טרקשן של תומר בגרנד ויטרה לא עובד. אני אסתובב ונמשוך אותו בכננת ונקווה לטוב. אולי הטרקשן שלו יתאפס. אז אנחנו נמשוך את תומר בכננת בחלק הזה. בינתיים אלירן מנסה לאפס את הקלות. אם אתם זוכרים, זה קרה לנו במוחרקה. מתישהו אחרי שהוא נסע כמה מטרים בשביל, אז זה יתאפס. מחכים לנו עוד 2 מכשולים ו2 מקטעים של דרדרת. אז צפוי אקשן. יש סיכוי שאולי אנחנו נסתובב חזרה ונשען למטה, אבל בואו נראה. גם מתחיל להחשיך. מה אתה אומר, אלירן? נשים את הכל. שמתי את כל התקלות. כי הוא לא מראה את הקלה, אבל יכול להיות שאם הייתי זלוק הוא לא מראה את הקלה. הוא מפספס מה. אני לא חושב שאתה חכם להרים אותו, עדיף איתה. תמיד שלך לא מספיק חזקה להרים אותו, אני יודע. חושב? תתאמץ חבל על הזמן. בוא ננסה, הוא לא צריך הרבה. איך שהוא צריך הרבה, לא בכלל. בקושי על המדרגה אני לא יכול להגיע. אני לא יכול להגיע למדרגה. טוב, איתן, יאללה, תביא את האוטו. טוב, החלטנו לנסות למשוך בכננת ולנסות את מזלנו בהמשך. מקסימום קושרים אותו, מושכים אותו כל הדרך. כשעובדים מכננת צריך לשים ניוטרל, רגל חזקה על הברקס. קדימה. עובדים כננת, אסור לעבוד יותר מ-30 שניות ולאמץ אותה. ניתן לה רגע לנוח. קצת גז לעזור לה שהמתח לא ייפול. לא, הוא תפוס, הוא מושך אותי. הוא מושך אותי, הוא תפוס. עד שאיתן יבוא חיברנו מכפיל כוח. נעשה עם מכפיל כוח. יופי, זה הלך. מכפיל כוח ממש עזר. תראה שהוא יושב שמה.
אתה רוצה לנתק לגמרי? טוב. טוב, ממשיכים לנסות עם הגננת. מכשול אחד עברנו. עכשיו אנחנו צריכים לקוות שבשביל הזה ה-ABS שלו יתאפס. טוב, זהו רשמית, אין לנו אור. החלטנו להעלות את זה. מה שצריך להיות שיהיה. אם אלירן יצטרך למשוך אותו, אז ימשוך אותו. מקווה שהטרקשן שלו יתאפס ונצליח לעשות את זה. עכשיו אלירן מגיע. המכשול הראשון. בוא אליי, בוא! יפה. האחרון עלה. טוב, אנחנו נעשה הערכת מצב. נראה איך לסדר את השערים מחדש. טוב, ממשיכים. תומר יתקדם ככה, כשיש מישור. מקווה שהנורת ה-ABS תתאפס. ואם לא, אלירן מוכן ממשיכה. רואים את הרצועות. יש שיגידו שזה לא חכם מה שאנחנו עושים עכשיו, אבל אנחנו נגיע לחניון לילה ונתמודד עם זה מחר. עכשיו אנחנו נגלה אם הוא עובד או לא. תנסה פיש? חכה. פיש, תנסה, תראה לי. לא, עצור. כן, אני מרגיש שהוא לא עובד. פיש, נסה לקחת קצת אחורה. סע עוד. סע. עצור. מפה ננסה בתנועה להמשיך כמה שאתה יכול. יופי, תמשיך כמה שאתה יכול, לאט בזהירות. זהו, ננסה אותו דבר, אם אתה רואה שזה קשוח מדי, תעצור. לא יודע מה אתם מדברים, הבן אדם עולה פה בלי טרקשן. דובר בינתיים עולה יפה בלי טרקשן. טרקשן זה לחלשים. טרקשן זה לחלשים. טוב. כן, אני ארד אליך, נעשה את זה לאט ביחד. כמו שאתם רואים, הטרקשן לא באמת עובד ואנחנו נצטרך לקשור אותו. תגיד לו בקשר מתי לעצור. טוב, אנחנו ממשיכים לטפס. אלירן מושך. רגע, אני אפתח נעילה, אני אנעל נעילה אחורית. מה לעשות?
קשור. עכשיו האוטו שלי לא מניע. וואי וואי. פתאום קבע. מה קרה לירן? קבע לי, האוטו לא מניע. זהו? כן, תכבה את האוטו ותשאר עם הברקס. תביא את הראש שלך איתה. בסדר, הוא ירד פה. אולי... הופ, לא, תקשיב. חום. מה, אלירן, בוא נעשה עם עגלה. לא, זה מרים. נראה לי זה רק לנפח. רגע, איפה קומפרסור? האוטו שלך דולק בה? עובד? כן. מה זה, רק נפח אוויר? זהו הכל? רק נפח, כן. לא, בסדר, חוץ להביא את זה למצב. לא, צריך להחזיר אותו, לתפוס, תפסנו אותו במקום. נפח, עכשיו הוא תופס, תכף תשמע פאק. אני לא הפקתי. אני שמעתי את הפק שהוא יצא. זה כן, פק... הפאק זה שהוא חזר למקום, זה פאק טוב, אתה צריך לשמור אותו. אתה עכשיו, שאתה היית צריך להמשיך לשם. סוחב אותו, תיקח את הקו שלו. חלה. תיקח את הקו שלו, ואתה גלגלים אותו דבר כמוהו. לקחתי את הקו שלו, אבל אני אז עובד את כבר הרעו. אני אומר, תקשיבו, יש פה סיבוב כזה, יש פה סיבובים שיהיה לו קשה בדיוק לדרוך על הצעדים שלך, אתה מבין? אתה עכשיו מושך את לירן, אלירן מושך אותך. אתה מצלם. אלירן יהיה הקטר, אתה אמצעי והוא... אתה יכול לעזוב את הברקס או עוד לא? תעשה לי אור. אתה יכול לעזוב, אל תניע בינתיים, כי כן, אנחנו אז הולכים בוא נראה את להתעסק איתי. האוטו שלו. אז לא, אז אני יכול לעזוב ברקס? כן, תעזוב. לא. טוב, כמו שאתם רואים, חם טילים. הרכב שלי עדיין לא מניע, כנראה בעיה של דלק. חילצנו את תומר. עכשיו אלירן ינסה לרדת אליי ולמשוך אותי למישור, ואז נוכל להתעסק עם האוטו ולראות אולי כן מגיע דלק, אולי זה בגלל השיפוע, כי אני קצת בשיפוע. בואו נראה. לא הולך לנו עם מעלה יאיר, גם פעם שעברה לא הלך וגם הפעם. אתה מחזיק? כן. בבקשה. הופה. לא, אבל הוא עדיין נכבה לי. נשמע כמו דלק. כן, משהו פה מוזר. בואו ננער את האוטו רגע. תראה אותי מאחורה, אין לי איך להתיישר תכלס, לא? נראה עד כמה, אבל מפחיד שאתה לא מונע בגלל שאין לך ברקס. אתה רק תראה פה מדרגה תהיה עוד יותר בשיפור. זה לא יישר אותי? תנסה אם נראית שתי מדרגות אולי. לא, אין לי ברקס כבר, זה מסוכן. כן, לא, אל תראה. אולי גם, לא, אבל איך נמשוך אותך שאתה לא מונע? למשוך גופה. כן. טוב, אני לא מצליח להניע, אלירן שם, נמשך אותי עם הכננת עד שנגיע למישור. צריך לעבוד 30 שניות עם הכננת ולנוח דקה לפחות, כי אני בעצם כמו משקולת, אני כמו גופה, אני מושך גופה עכשיו. מניע אבל מגמגם, שום נורה לא דולקת.
איתן, לך איתי עם הכבל, לך איתי עם הכבל. מגמגם. האוטו מגמגם, תמשוך. טוב, אני אעדכן אתכם בהמשך מה קורה. כרגע האוטו לא מניע. הוא מניע אבל מגמגם. אתה רוצה להסתובב וזהו? רגע, אני מושך אותך עם הכנרת עוד טיפה כדי שתעבור את הסלע ואז אני אמשיך לגרור אותך. וואי, זה הפך להיות... מיותר. בוא תדנתק אותי, נחבר רצועה. זה לוקח מלא זמן וזה מסובך. אין חשמל כרגע. יש לי מאחורה באוטו הזה. זה, עזוב את זה, זה מסתדר ככה, תכף נראה. אנחנו כבר מסיימים עם המינוס הזה, נעשה ניסיון ואז נתקדם. לאן? קודם נבין לאן זה לוקח אותנו. ואז נראה. למה, ראית משהו במינוס שהוא לא זה? קרוב לי, אבל לא יודע אם זה הבעיה. זה הבעיה. אז שזה לא משאבת דלק ואז אכלנו אותה. תענה. יאללה. תעלה טורים. כשאני אומר לך מצבר, אני שומע שהוא מגמגם, מה? הוא היה צריך להקשיב לי במעקף, אתה היית צריך להקשיב לי למטה. ואתה חייב לי כננת, אתה חייב לי, לא יודע. טוב. רגע, שיט. אין לי נעילות, אין לי כלום. זה, צריכים להחזיר את זה, אין לך נעילות. בסדר, עזוב את זה, בוא נראה שהאוטו איך תיסע פה בלי נעילה? שנייה. חברת הנעילה, האוטו בסדר. חכה רגע. שמשון יעבוד קשה עוד מעט. שמשון כבר היה צריך, לא היה לו גרון כבר. לא לו גרון, אני מתלבט עם לזה. הוא רץ להם, תדליק לו. אין לי אירות עכשיו. טוב, האוטו מניע ונוסע. מה זה, צוק שמה? לא להמשיך? אז הייתה בעיה של מינוס, לא ברור למה, נבדוק את זה תכף. כרגע אין לי נעילה קדמית, יש לי רק אחורית. אנחנו נחבר את המינוס של הנעילה הקדמית ונמשיך. אני שוקל להשאיר את האוטו פה. מה? טוב, נו, מה אתם אומרים? יש לנו שתי אופציות. נו. אחד, ממשיכים לסחוב את פיש עד למעלה. ומחר רגע, במסלול... ניסית להניע? כן, יש לו עדיין את הבעיה. או שמושכים אותו עד למעלה. עכשיו, יש פה, אנחנו עכשיו לפני הדרדרת הראשונה שהיא קשה. רגע. כן, לא יודע אם יש דרדרת בכלל. לא, אין דרדרת. אני חושב שזאת הייתה הראשונה וזאת השנייה. יש עוד אחת. כן, הנה. זה לא עוד דרדרת, יש עוד דרדרת. בסוף אז, זה נראה כאילו אנחנו... לא, יש עוד המשך, תראה את הערים שם בסוף. יש עוד המשך בוודאות, אנחנו נראה תכף למטה ואז יש אחרי זה עוד עלייה. ושבעלייה הזאת יש דרדר. בסוף העלייה יש גם עוד צלבות. בסוף העלייה יש, כן, יש כמה מדרגות. אז זה או שאנחנו גוררים אותו עד לשם, או שאני יורד עם תומר למטה, זמים את האוטו, עולים חזרה, נמשיך את המסלול, ובחזור, דרך הכביש, נחזור להעמיד האוטו. זה פה, חצי שעה נסיעה. המסלול הרי יוצא בדרגות. אתם מכירים את המסלול, מה אתם חושבים בהמשך? נראה לי שזה הכי טוב, האופציה השנייה. בהמשך אחי יש את
ממש. לא, הוא לא על הקרקע. כן. טוב, מה שהוחלט זה שתומר ואלירן יורדים להחנות את האוטו של תומר במלונות והם יעלו חזרה עם האוטו של אלירן, ואז אנחנו נמשיך את הטיול ובסוף נחזור לפה להביא את האוטו של תומר. תוך כדי שהם ירדו, התקלה של תומר התאפסה, עכשיו האוטו שלו תקין. לקחנו החלטה והם עולים חזרה. קווה לטוב. אין, הוויטרה שהטרקשן עובד זה חיה רעה. תומר, תחזיר את המשטחים לגג. השארנו פה משטחים, אם אתם רואים, כי הוא היה אמור לרדת, הוא ירד כבר, ואז הטרקשן חזר לעבוד, אז עלה חזרה. אנחנו ממשיכים לטפס, תחזיקו אצבעות שהטרקשן שלו יעבוד. טוב, אחרי שהחלטנו שאלירן ותומר יורדים עם הרכבים שלהם להחנות את הרכב של תומר בחניון ליד הבתי מלון, בירידה למטה הטרקשן שלו חזר לעבוד. אני לא יודע אם אתם רואים, אבל עכשיו הוא איתנו, הנה הוא לפניי. הטרקשן שלו חזר לעבוד והוא מטפס. אז אחרי עיכובים, האוטו שלי, כמו שראיתם, הייתה בעיה במינוס. יש לי קו חשמל של הקומפרסור שהוא חדש, שיכול להיות שהוא עושה בעיה או שזה המינוס, היה קצת קורוזיה. אז ניתקנו, ניקינו, החזרנו. כרגע הקומפרסור לא מחובר. מחר נבדוק את זה לעומק ונבין מה היה גורם לבעיה. כרגע אנחנו מטפסים ומקווים להגיע לחניון לילה תוך כמה שיותר מהר. קצת שמח פה היום, אבל אנחנו לא מוותרים, אנחנו ממשיכים. רוצים להגיע לחניון לילה, להתמקם, לנוח, להדליק מדורה, לאכול קצת בשר, לשתות איזה בירה ולישון שנת לילה טובה ולקום בבוקר ולהחליט החלטות. בינתיים בואו נקווה שהגרנד ויטרה של תומר תמשיך כמו שהיא מתנהגת עכשיו. יאללה, ממשיכים. אנרגיה טובה, קדימה, קדימה. טוב, זה החלק השני של הדרדרת במעלה. איתן התחיל אותו. הרב אלירן. אחר כך תומר. תקחו לנו אצבעות. אלירן מתחיל את החלק השני של הדרדרת. אתם רואים, זה בית הלול. צריך פשוט לבוא מכאן בתנועה ולא לעצור. להם יותר קל, יש להם כוח, הם מעילות, צמודים גדולים, אז הם לא מגרדים ולא מושכים את עצמם על הדרדרת. הדרדרת של אבנים גדולות יחסית. תומר, זה קצת בעיה, לא מקווה לטוב. את החלק הזה בעבר עלינו, אחרי זה יש עוד חלק עם דרדרת, קו ישר אם אני זוכר נכון, שם זה יותר קשה ושם הסתובבנו לפני כמה שנים. Any last words? חלילה. הדרדרת נראית יחסית אדוקה מפה, זה מה שאלירן ואיתן אומרים. רואים שם יש קצת צלבות כנראה, בואו נראה איך זה עובר.
מתקשה, נעמד במקום. רואה שהוא מתקדם. יופי, יופי, יופי. מתקדם זה טוב. מעולה. אני מקווה שזה אומר שהטרקשן שלו עובד טוב. וממשיכים. כל עוד יש תנועה זה טוב. הם הצליחו לעלות יפה. עכשיו אני אעלה. אין לי כל כך איך להראות לכם את הדרך, אבל יש מצלמה על הגג. וזו הדרדרת, מתחילים אותה. צריך כל הזמן תנועה. מד מהירות מראה 10 קמ"ש. יש קפיצות. צריך כל הזמן תנועה. גז קבוע. לכוון את האוטו כמו שצריך. ולא לעצור. לא יודע אם רואים את זה במצלמה שעל הגג. אבל האבנים פה גדולות. האוטו מטפס יפה. אני בלי נעילה קדמית. למרות שהיא יכולה לעבוד. רק נעילה אחורית. ואני מגיע לתומר. כנראה שהוא קצת תקוע. בואו נראה. איזה מטורף. לא, נראה שהטרקשן עובד. יפה מאוד. יופי, אנחנו בקצב טוב. עליתם משמאל? לא, איך שאתה עלים. וואלה, פיש, איך עלית את זה? זה טוב ככה? מה שמאלה? שמאלה, שמאלה, שמאלה. היידה. יש התקדמות, איזה כיף. כולם עולים בכוחות עצמם, בלי רצועות, בלי כננות. טוב, ממשיכים תנועה. כל השיירה מתניידת בכוחות עצמה, בלי רצועות, בלי כננות. כל הכבוד. הנה תומר, הטרקשן שלו עובד. טפו חמסה. כמו שאני זוכר, יש עוד עלייה ישרה, בלי פניות, של דרדרת, ועוד מדרגה שאני מעולם לא הגעתי אליה. ברגע אנחנו מטפסים, תכף נגיע לזה. הרבה זמן לא היה לנו אקשן כזה. יש פה מעברי מים גם היום. קטע. זה החלק הדרדרתי השלישי. רק שתבינו,
גודל האבנים. זו הרגל שלי. כל אבן, אבן. כל ככה. כל אבנים גדולות. טוב, הם מטפסים די בקלות כמו שאמרנו. אחריהם יעלה תומר ואז אני. הם מטפסים את זה די בקלות בגלל הצמיגים הגדולים, הכוח, ההילוכים הנמוכים. וזהו, הם למעלה. למעלה אמורה להיות עוד מדרגה, תכף נגיע אליה. טוב, תומר התחיל לעלות. זה הרבה יותר דחוס ממה שהיה פה פעם קודמת לפני כמה שנים, מה שאני זוכר. ממש גררנו פה את הגחון עם הוויטרות. מה שאתם רואים, תומר עולה לאט ובזהירות ומתקדם. איפה שאיתן, הראשון בשיירה, יש מדרגה לדעתי, ואלירן מחכה שם לתומר במקרה שהוא יצטרך משיכה. כמו שאתם רואים, הם מתקדמים יפה. יאללה, גם אני אתקדם. טוב, חגורה. אני מתחיל לטפס את הדרדרת. לאט לאט. רק נעילה אחורית. אני לא מרגיש שאני צריך כאן נעילה קדמית. בדרדרות הקודמות האוטו התקדם יפה. אני כן רוצה לשמור על הציריות, וכן אני רוצה לשמור על יכולת תמרון עם ההיגוי, כי ברגע שנועלים נעילה קדמית כל ההיגוי הופך להיות קשה. זה מסכן את הציריות ואת ההיגוי גם. מלא כיפי, אני אוהב אותו. צריך לדעת איפה לשים את הגלגלים, יש פה בורות. הנה אני מתחיל לראות אותם. לליברטי יש כוח, אין לי יחסי העברה, הכל פה די מקורי וסטוק, אבל הוא מטפס יפה. אני עם צמיג 32 אינץ' כמעט. די קטן עליו, חוץ מזה שהוא עשה בעיות בהנעה, כנראה בגלל בעיית חשמל. זהו, אנחנו מגיעים. בואו נרד לראות מה קורה שם. טוב, זו המדרגה, נראה לי האחרונה. תאורה והלילה והמצלמה לא עושים חסד, זה די גבוה, אבל זה קל, הגרנד ויטרה תעלה פה סבבה. כן, זה קל. אתם רואים, הטרקשן עובד יופי יופי, טפו טפו חמסה. לא, עצור. אנחנו נשים גישה אחרת. צריך לבוא קצת יותר לימין. כאן. בגלל הימני והאחורי צריך לעלות כאן. לאט! איך שאתה לאט? פה. לא, אתה לא ישר, אבל תתקדם. זהו, ככה. טיפה לפה, ככה.
נמוך, אין. רד אחורה, בוא נבנה. מה נבנה? תמשוך אותי וזהו. לא, אתה סתם תגרד, מה? עושה לך טיפה גובה, טיפה. קדם לאט. קם של איתן, תן לו קרדיט. טוב, עכשיו תורי במדרגה האחרונה. לעלות כמו פיש? אתה רוצה לעלות? אתה לא צריך כמו פיש, אתה לא צריך את כל הגדול, אתה יכול מהקטן. אתה יכול גם פה, לדעתי. איפה? אם אתה בא שהביצה שלך באמצע של הדבר הזה, אתה עולה. ישר, ככה? עכשיו בטן שלך תיגע, תנסה. בוא ננסה לאט. שעה 10:11. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את החניון לילה ולהתארגן. השעה 10:11. לא תכננו שזה מה שיהיה, היה לנו קצת בלגן, אבל התגברנו על זה ואנחנו בסוף המעלה. חשבנו שנתחיל לטפס ב-6:30, התעכבנו בגלל חבר'ה שירדו, חיכינו, התחלנו לעלות ואז התחילו כל הבלגנים. חשבנו לרדת, התחלנו לרדת, להוריד את לירן ותומר, אז הכל הסתדר ואנחנו ממשיכים. עכשיו אנחנו נחפש את החניון לילה. אחרי המדרגה האחרונה של מעלה יאיר יש עוד מקטע שהוא לא נגמר. הנה בדיוק איתן אמר שעכשיו סיימנו את מעלה יאיר. יש פה עוד קטע מאתגר טיפה, לא משהו רציני, והגענו לפסגה. יופי, איזה כיף, וואו, איזה טירוף זה היה. עשינו זאת. יאללה היי. עברנו לאי, שביל רגיל, מישור, ועוברים את ה-20 קמ"ש. טוב, זה החניון לילה במעלה יאיר. יש פה משטח יפה, יש קצת רוחות כמו שאתם רואים על הדגל. אנחנו נצא החוצה ונראה אם יש נקודה יותר טובה. You know the vibes out on this side, yeah, you know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I can איתן, מה, שמשון היה בתרדמת? איפה הוא? עכשיו. איפה פה משב? מה, היום לא הוצאת אותו? איזה בן אדם. הוא צריך לצבוח על כולכם, על כולכם. כולנו עשינו פדיחות. חוץ מאיתן. חוץ אני גם, מאיתן? אני שפשפתי את ה... נכון, חוץ מאלירן. חוץ מאלירן. חוץ מאלירן. בלי אלירן היינו נשארים עוד למטה. you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. I can't have it any other way. Want the trophy, gotta take it out my face. Yeah, yeah. You ain't serious, then get up out the way. This is really what I do, so it's more than just a game. Yeah, yeah. Top 10.
not 10. Running up the score to know I'm locked in. You ain't on the team cause you not him. If you ain't us, then you not them. Yeah, you know the vibes. Been in this thing winning rings for a while. Put it to the test, I could win it in a trial. Ain't no need to flex cause I know you see the style. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, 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 yeah. Yeah, I know you see the vibes. Yeah, yeah. בוקר טוב חברים, מה קורה? טוב, היה לנו לילה חמים, התארגנו ללילה קר, חשבנו שיהיה קר, אבל היה ממש ממש חם, לפחות היה בריזה. אנחנו ישנו באוהל, אני ותומר, לירן ואיתן ישנו בתוך הרכב, ברנגלר מאחורה. קמנו בשעה 8:30, קיפלנו, שתינו קפה, ישבנו קצת, נהנינו מהנוף. אנחנו מתחילים נסיעה צפונה, ים המלח מימיננו. מחכים לנו 2 או 3 מעלות. אורך המסלול שלנו הוא 87 קילומטר עד מצוקי דרגות. אנחנו לא יודעים אם נעשה את כל המסלול. יש לנו נקודת יציאה בנוקדים, נראה איך ילך לנו. יש כמה גבים בדרך שאני רוצה לעבור בהם, להספיק לפחות אחד. יש גם את בריכת ספירה בדרך, אני כן רוצה לנסות להגיע אליה ואולי להיכנס למים. או נשאל את איתן איזה מעלות מחכים לנו. אז בדרך יש לנו את מעלה עוזי ומעלה בדר, מכיר? לא שמעתי את השם. יש גם מעלה רחף נדמה לי, די בטוח שהם די כליליים ולא מורכבים או מסובכים. אז אנחנו בדרך, יש אחלה נוף, די חם היום בחוץ, יש 25 מעלות בחוץ לפי הטלפון. למי שמעניין אותו קליטה, יש די הרבה קליטה, גם בחניון לילה. זהו, אנחנו מתקדמים, בואו נראה מה מחכה לנו בדרך, לאן נגיע. טוב, אנחנו מגיעים פה לאיזה מעבר שמסומן במפה, אנחנו יורדים אותו. לא משהו מורכב, צריך לרדת אותו בזהירות. הופ, איזה הרמת גלגל. אני יוריד רגע חגורה כדי להציץ איפה אני שם את הגלגל הקדמי שלי. והופה, היה יכול להיות נחמד בעלייה. יורדים לתוך נחל לדעתי, ואנחנו מסיימים אותו. איזה נוף יפה. חלק מהמסלול שלנו עובר במצדה. כאן בעצם יש חלק שאנחנו נוסעים בו בכביש, והנה מצדה בעצם. נראה מגניב. אנחנו עוברים בתוך נחל מצדה. הנה שם המצדה. היית עשה לשבת.
השטח, עשינו משהו כמו 10 דקות בכביש, הגענו לכניסה לשביל לבריכת צפירה, ואנחנו נוסעים אליה, אולי נתקדם ברגל לבריכה, נעשה טבילה, בואו נראה, ונעשה הערכת מצב אם אנחנו ממשיכים למעלה עוזי, או הולכים לבריכת צפירה, שעה 10:45, נזרום. יש עדיין הרבה ירוק מסביב. טוב, אז ירדנו לנחל צפירה, המכוניות פה מאחורה. יש לנו עכשיו הליכה. זה הטיפוס. יש פה כבר איזה גב מים מלא. בגשמים האחרונים. אנחנו צריכים לטפס את כל זה ואז לרדת בצד השני. וואו. איזה יופי. יש כאן מגלצ'ה, ופה קופצים שער לשם. טוב חברים, אנחנו סיימנו את ההליכה שלנו והטיפוס חם, אז זה הופך להיות יותר קשה. היינו בבריכת צפירה, היה כיף, מים קרים, מרעננים, תענוג. קפצנו גם, אני קפצתי מהחלק הנמוך יותר, כי אני קצת פחדן, אבל זה כיף. מאיפה שעצרנו, החלק האחרון שאפשר להגיע עם רכב, אני חושב שראינו פה רב 4, יש פה פרייבטים שיכולים להגיע גם, אולי SUV כאלה, ואז יש הליכה של 20 דקות שמטפסים, ואז יורדים בסולמות, ובחזור מטפסים בסולמות, זה כיף, זה לא קשה, קצת צריך להתאמץ. זהו, אנחנו בדרך, איתן יצא מוקדם מהבריכה, ולקח את האוטו וחיפש לנו מקום לעצור בו, להכין שקשוקה. שם הטיול שלנו הסתיים ככל הנראה, השעה כבר 12:30, עד שנגיע, עד שנעצור, עד שנכין אוכל, עד שנאכל, יהיה כבר לפחות 3 אני מעריך, אז לא נספיק להכניס עוד משהו. אנחנו כל הזמן מתכננים מסלולים ולא תמיד אפשר ליישם אותם בגלל הרבה דברים, כמו שקרה לנו אתמול במעלה יאיר, שהגענו לחניון לילה בשעה 11:30 בלילה במקום ב-7, 7:30. אז אנחנו מתכננים תוכניות ולא תמיד הן יוצאות לאור, אז גם הפעם הטיול הזה השתנה קצת. יום שישי היום, ואנחנו רוצים כן להספיק לארוחת ערב, ובשבת ננוח. אז חבר'ה, תודה שצפיתם, תעקבו, תנו תגובות, תנו לייק, זה עוזר לנו, תן לנו דרייב לייצר עוד תוכן ולצאת לטיולים. תודה שצפיתם, שבת שלום.